כך שורשיים, ולמה, ומאיפה הם באו. אפשר להעביר את הדבר הזה? אוקיי, אפשר להעביר עוד אחד. וגם את הבא, אני לא רוצה להתעסק עם זה. תראו, השומרונים, אני לא מתחיל בשומרונים, אני מתחיל קצת בהיסטוריה. ממלכת ישראל וממלכת יהודה זה ממלכים שאני מעריך שלכל אחד בקהל פה מוכרים. מה שאני חושב שפחות מוכר, זה שאנחנו חושבים שהתפיסה המקורית היא, זאת אומרת, התפיסה האידיאלית היא שממלכת ישראל הייתה ממלכה מאוחדת, ואחרי זה היה איזה באג בהיסטוריה והיא התפצלה לשניים. וזה מה שאנחנו הרבה פעמים חושבים. אבל אם אנחנו בוחנים את ההיסטוריה, גם זמנית וגם רצף, אנחנו רואים שבעצם הדיפולט היה שהממלכה הייתה מפוצלת ולא הייתה מאוחדת. וגם מבחינת הזמן, זאת אומרת, מהרגע שהממלכה מתפצלת והלאה, וגם מבחינת העובדה הבסיסית שאחרי שאול, המלך הראשון והיוצא דופן של ממלכת ישראל, הממלכה כאילו אוטומטית מתפצלת לשניים, אנחנו שוכחים, יש איזה רגע כזה בהיסטוריה, יש לנו את הבית של שאול, לוקח, אבנר בניהם לוקח אותו למחניים, והוא שולט על כל ישראל למעט יהודה. ויש לנו את דוד ששולט על החלק של יהודה, זאת אומרת, זה הדיפולט. אחרי זה בא דוד, מאחד הממלכה, הבן שלו שלמה, שורד 80 שנה, בום, הממלכה מתפצלת שוב. יש, מה שאני מנסה להגיד, זה תראו שנייה בעמוד שדרה של העם הזה, יש איזה פיצול מובנה. ואני רוצה לנעוץ את הנעץ בפיצול הזה, זאת אומרת, ממה הוא נובע, למה הוא קיים, ומה השורשים שלו אולי. ואני חושב שזה מאוד מאוד קשור לסיפור של השומרונים. אז תראו, יש לנו בחור מאוד מאוד מעניין, שאני רוצה לדבר עליו, קוראים לו ירובעם בן נבט. אתם תכף תבינו מה הקשר שלו לשומרונים. ירובעם בן נבט היה נציג לשבט אפרים, לשבטי יוסף, שהיה בתקופתו של שלמה. שכחתי להגיד לה לכבות פלאפונים וקוצבי לב. אז כנראה זה אתה מצלצל אליה, לא יודע. טוב. ממעלה שומרון. תראו, תכף נבין את האירוע הזה שנקרא, אנחנו בסופו של דבר נחבר את כל קורי העכבי שאנחנו טובים כאן. ירובעם בן נבט היה הנציב לשבט אפרים. שבט אפרים היה תמיד, מאז ומעולם, שבט סוג של מיוחס בשבטי ישראל, והוא מורד במלך שלמה ובורח למצרים. מה מעניין בבחור הזה? דבר ראשון, בסופו של דבר הוא מתמנה למלך, והוא אחד מחמשת המלכים היחידים בתנ״ך שמומלך על ידי נביא, בסדר? קל מאוד לדעת מי נמשך בשמן המשחה על ידי נביא, בסך הכל חמישה כאלה, כל אחד שיבחן את עצמו בלילה, אם הוא זוכר מי החבר'ה, שאול, דוד, ירובעם, יהוא ואולי חזאל. אז ירובעם בן נבט מורד בשלמה, בורח למצרים, והוא, למה הוא מורד? כי שלמה סוגר את פרץ המילו, גובה עוד ועוד מיסים, והוא לא מוכן לזה והוא בורח למצרים. בואו נעבור שנייה לשקופית הבאה. כן, עוד עוד, זוהי עירו של ירובעם, שרדה, במערב השומרון, עוד עוד, עוד פעם, תודה, אחת חזרה, תודה. זהו, זו ההמלכה של אחיה השילוני. הופה, לא, אני הולך לכיוון הלא נכון, כרגיל. אוקיי. אני מביא את הדברים האלה כדי לראות, זאת כדי להבין שירובעם בן נבט הוא לא מורד רגיל. הוא מורד שבא עם הרבה לגיטימציה, הלגיטימציה הזאת מגיעה אליו לא פחות ולא יותר מאשר נביא בשם אחיה השילוני, שבא לשבת אותו בשמן המשחה, ולאחר מכן הסיפור המפורסם של מלאכים א' פרק י"ב של פיצול הממלכה. ובסיפור הזה יש לנו אירוע, זאת אומרת שאנחנו, שוב, אני מעריך שכולם מכירים את הסיפור, אני רק אדגיש דברים שאולי קצת יוצא דופן בסיפור. כשרחבעם רוצה שעם ישראל ימליך אותו, אני מזכיר, יש בית מקדש בירושלים, לאן הוא הולך? לשכם. תגיד לי מה אתה אמיתי? יש בית מקדש בירושלים, כל הנרטיב שלנו זה שירושלים עיר הבירה, שייח' ג'ראח, עניינים, מהומות, אתה נוגע בהר הבית, הכל זז. כשהוא רוצה שימליכו אותו, הוא בא לשכם. ולא רק זה, כשהמרד פורץ,
הוא בורח כל עוד נפשו בו מהעיר שכם לירושלים. והוא שולח את אדונירם אשר על המס, ואז כל אחד עושה בדיוק מה שעושים היום בשכם, לוקח אבן וזורק על גובי המס, ואדונירם מת, והמרד פורץ, ואומר העם משפט מאוד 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 שקשה לנו להבין אותו, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי, איש לא עליך ישראל. וכאילו אוטומטית, ירובעם בן נבט נכנס לתפקיד. בצורה מאוד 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 חלקה. אנחנו היום לא משערים, לא מצליחים להבין בכלל איך אפשר שיהיה מלך שהוא לא מבית דוד, אבל פה זה מאוד מאוד חלק. וירובעם בן נבט נמשך על ידי נביא. והמהלכים הבאים שירובעם בן נבט יעשה, לעניות דעתי, שוב, לא רק דעתי, אלא רבי וטובים אמרו לפניי, הם נועצים את הבניין הזה של הנרטיב השומרוני עד ימינו. הוא עושה שני דברים מאוד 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 מעניינים. אחד, הוא משנה את מקומות הפולחן. למה הוא משנה את מקומות הפולחן? דבר ראשון, שלא יהיה ירושלים. דבר שני, הוא לוקח את זה למקומות אחרים. לאן הוא לוקח את זה? לדן ולבית אל. מה יש בדן ובבית אל? בית אל זה כאן, נכון? יעקב הולך לישון בבית אל. הנה זה בית אלוהים, וזה שער השמיים. חבר'ה, תודה, בנו בית מקדש בירושלים, זה דבר חשוב, זה דבר יפה. בית המקדש הזה קיים 50 שנה. אני לוקח אתכם למקום שיעקב אבינו ישן, ואמר זה בית אלוהים. יש לך מקום עם לגיטימציה יותר גדולה מאשר זה בית אלוהים וזה שער השמיים? דן, מה יש בדן, חוץ ממעיין יפה? יפה מאוד. בית המקדש של הנכד של משה רבנו. חבר'ה, בית המקדש של הנכד של משה רבנו, איך אנחנו יודעים את זה? הוא מופיע בסוף ספר שופטים, וגרשון בן משה, נון קטנה, חזר אומרים למה נון קטנה, לא רצו להעליב את משה רבנו. זאת אומרת, הוא מחזיר אותנו לאתרי פולחן כל כך חשובים בנרטיב הישראלי הקדום, שהם מצליחים להתחרות בירושלים. עכשיו, למה אני אומר שהם מצליחים להתחרות בירושלים? 400 שנה מאוחר יותר, חזקיהו המלך, ממלכת ישראל נחרבת, אין כלום, אומר לעם ישראל, בואו תעשו את הפסח בירושלים. ספוילר, הם לא באים. למה הם לא באים? כי לעם אין קשר לירושלים, ככל הנראה. זאת אומרת, הם לא מרגישים שזה מקום הפולחן שלהם. הדבר השני שהוא עושה, ויקח כהנים מקצות העם אשר לא מבני לוי, אין לו כהנים, אז הוא לוקח לא מבני לוי, אנחנו משערים אולי בחורות, כן? מי שירת בקודש לפני בחורות. והדבר הכי מעניין, לעניות דעתי, ויעש ירובעם חג בחודש השמיני, ב-15 ליום לחודש, כחג אשר ביהודה. איזה חג, מה זה החודש השביעי? חודש תשרי. מה זה החודש השמיני? חודש חשוון. זאת אומרת, איזה חג הוא מזיז קדימה חודש? סוכות. וזה, שוב, חידוש נפלא, אני גם שמעתי אותו מז'אקו וגם ראיתי אותו בכל מיני מקומות אחרים. הוא מזיז את לוח השנה קדימה. עכשיו, תראו, יש לנו מאבקים על לוח השנה כל הזמן, לאורך ההיסטוריה, גם עם השומרונים אגב. מי שקלקלו קוטים היו שלוחים יוצאים, אומרת מסכת ראש השנה. וכשאני לא חוגג את החג, באותו תאריך שלך, זאת אומרת, אתה אוכל מצות כשאני אוכל חמץ, כשאתה עושה מנגל ביום כיפור שלי, יש גם משהו שבור בלוח השנה. רבן גמליאל מכריח את רבי יהושע לבוא אליו במקלו ובמנעלו ביום הכיפורים שלך להיות בחשבונו, למרות שהוא צודק. והוא מנשק אותו על ראשו ואומר לו, מורי ורבי, למה? כי לא רוצה, אי אפשר לפצל את לוח השנה. עכשיו, למה ירובעם בן נבט מזיז את לוח השנה חודש קדימה? איזה לגיטימציה יש לדבר הזה? אבל הסברנו עד עכשיו שיש לגיטימציה נפלאה, או לא יודע, כולי הסכימו אותי על המילה נפלאה, אבל יש לגיטימציה להזיז את מקום הפולחן מירושלים. מה הלגיטימציה בלהזיז את חג הסוכות חודש קדימה? הסיפור הוא כזה, חבר'ה, אנחנו לוח השנה שלנו נשען על העונות החקלאיות. נשען חודש האביב, אביב זה שלב בהבשלת השעורה, כי השעורה אביב והפשתה גבעול, כמו שאומרת, אומרת התורה במסכת בספר שמות. וגם כאן, חבר'ה, כשאני שוב מטייל פשוט, נוסע בחג פסח,
אני נוסע ככה מירושלים, מהשדות של תקוע, הכל צהוב, מתחילים לקצור את השעורה. ואני ממשיך לנסוע לכיוון עמק דותן. מה אני רואה? השדות נהיים טיפה יותר ירוקים, וטיפה יותר ירוקים, וטיפה יותר ירוקים. וכשאני מטייל בחג השבועות, בשדות עמק דותן, אני רואה את השעורה ואת החיטה עדיין עומדות. עמק תבואות וכרם זיתים. עמק חיטה לבנה כפשתה. זה... יש שוני מהותי בין מה שקורה מדרום או סביב ירושלים לבין מה שקורה בעמקים הצפוניים של השומרון. סוכות זה חג שהוא אסיף האסיפים. זאת אומרת, כל הפירות, יש לנו את חג השבועות, זה חג הבסיסי, המאכל הכי בסיסי, זה השעורה. אחרי זה יש לנו חג הסוכות, זה החג של החיטים, האכל אדם. ויש לנו את אסיף האסיפים, את סוכות, באמצע יש לנו ט"ו בשבט, ט"ו באב, שקצת התפספס לנו, אבל יש לנו את אסיף האסיפים שהוא סוכות, והוא רק עליו נקרא בתורה חג. וירובעם מזיז אותו חודש קדימה. והוא מזיז אותו, אומר לעם ישראל, חבר'ה, אני מספיק חכם, כן? אני כל חכמי ישראל, כעשב השדה לידו וליד אביה, ליד אחיה השילוני, ואני יכול להזיז את לוח השנה חודש קדימה, למה? תראו מה קורה פה בשומרון, תראו מה קורה בממלכת ישראל האמיתית. באמת אפשר להזיז את לוח השנה קדימה, וכל העם מתרגל לדבר הזה. עכשיו, למה אני אומר מתרגל לדבר הזה, לפני שאני ממשיך לשקופית הבאה? מכיוון שהדוגמה של חזקיהו המלך היא כל כך יפה, שהוא קורא לעם ישראל לבוא, והוא הולך לקראתם בדבר אחד מהדברים האלה. הוא הולך לקראתם בזה שהוא מזיז את לוח השנה קדימה. הוא עושה פסח שני בירושלים. הוא אומר, אני מעבר את ניסן. והוא קורא לעם, הדבר הזה כתוב בספר דברי הימים, והם לא באים. למה? זה אותו תאריך. אז ההסבר היחידי שאני יכול להעלות על דעתי, זה כי הוא, כי הם לא רואים בירושלים אתר קדוש להם. זאת אומרת, יש פה משהו ב-DNA שהוא אחר. דבר מאוד מאוד מעניין שיש לי גם להגיד על חזקיהו, איך חזקיהו קורא לבן שלו? מנשה. זה סיפור מעניין מאוד, תחשבו. הוא קורא לבן שלו כשם של אחד משבטי הצפון. למה זה קורה? נשאיר את זה בסוג של סימן שאלה. אז אם אנחנו רוצים קצת, הקהילה השומרונית היא נצר לבני ישראל מתקופת המדבר, ככה הם רואים את עצמם. השם שומרונים נובע מהתיישבותם בשומרון, כשם שהמונח יהודי נובע מההתיישבות ממלכת יהודה ויהודה. הפילוג בין יהודים לשומרונים נוצר בימי בית שני, כאשר ביקשו השומרונים להשתתף בבניית בית המקדש ולדחו על ידי היהודים, זה דברים שעוד לא הגענו אליהם. והמסורת השומרונית כמובן מדברת על משהו אחר. על המסורת השומרונית לא דיברנו בכלל, אבל אם אני אכנס עכשיו לתוך השכונה השומרונית, אני אשאל אותם, רק רגע, מה אתם עושים פה ומאיפה באתם? הם יגידו שהמשכן היה בהר גריזים. עוזי ואלי היו כהנים, עוזי היה צריך להיות כהן גדול, אלי לא הסכים, ואלי ברח לו לשילו, ומשם בעצם התפצל העם. זה מה שיגידו לכם בקלאסיקה השומרונית המקובלת של היום. הקהילה היא גם, זאת אומרת, היום היא מחולקת לשניים. עוד נדבר על זה קצת בסוף. הגלים, לא מעניין, לא לסיפור שלנו. והנה הסיפור של חזקיהו המלך. ויהיו משחיקים, ויהיו ארצים עוברים מעיר לעיר בארץ אפרים, מנשה ועד זבולון, ויהיו משחיקים עליהם ומלעיגים בם, כן? אך אנשים מאשר ומנשה ומזבולים נכנעו ויבואו לירושלים וישחטו הפסח וכו' וכו'. זאת אומרת, חלק באו, אבל חלק, ככל הנראה, לא באו בכלל. לדבר הזה... טטטטטטטטם. טוב, אני רוצה... אין לי שאלה ביניים. מאיפה השם שומרונים? הרי לכאורה... שם שומרון נקבע בזמן עמרי, שקנה את המחלה הזאת משמר אדוני הר שומרון. אתה רואה פה, בזמן חזקיהו, אתה לא קוראים לזה שומרונים, אלא ארץ מנשה ואפרים. אוקיי. בוא שנייה, דבר ראשון, שאתה אומר שומרונים, אנחנו צריכים להתייחס גם לארץ שומרון, בסדר?
אז הארץ שומרון, ויקן את ההר מידי אדוני שם, אדוני ההר שומרון, מגיע מהשם של העיר שומרון, והבעלים של הקודם, והשומרונים רואים את עצמם כחלק מהחבל ארץ הזה. עכשיו אני רוצה טיפה להמשיך טיפה בהיסטוריה שלנו, ככה אני, זאת אומרת, ככה אני מבין את המונח שומרון. אני רוצה קצת להמשיך בהיסטוריה ותבינו למה התעכבתי על ירובעם בן נבט. תראו, בשנת 721 לפני הספירה מגיעים לפה האשורים. האשורים זה חבר'ה עם שיער ארוך ואכזריות יוצאת דופן, ממש. בתקופה האשורית, בניגוד לתקופות אחרות של שלטון בארץ, אין נציב אשורי בארץ ישראל, או אין נציב אשורי במצרים, אין דבר כזה, יש שם שיטת שלטון אחרת לחלוטין. איך הם שולטים? הם שולחים לך פקס. אנא תעלה לנו מס, ככה וככה וככה. מה קורה אם אתה לא מעלה את המס? חבל על הזמן. הם מגיעים ועושים את מה שצריך לעשות. הם לא משאירים נציבים. האשורים מגיעים לכאן ומגיעים את ממלכת ישראל. ואז כתוב שהם עושים חילופי אוכלוסין בתוך ממלכת ישראל. זאת אומרת, מביאים לכאן חבר'ה לממלכת ישראל, לוקחים את החבר'ה שכאן, שמים שמה, ומכאן ואילך משתרש המונח שנקרא קוטים. זאת אומרת, כל מי שכאן הוא קוטים. אבל אם אתה מסתכל על המספרים שהולכים מכאן, ואם אתה מסתכל על הסיפור הזה של חזקיהו, זאת אומרת, חזקיהו קורא 100 שנה אחרי הסיפור של, של מסע סרגון השני, אתה מבין שנרשרו פה לא מעט חבר'ה שהם לכאורה קוטים או שומרונים, ועם החבר'ה האלה בעצם יש לנו את הדיאלוג הזה. זאת אומרת, אם אתה תשאל, אם אתה רק קורא את התנ"ך ככה בצורה, נקרא לזה, מאוד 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 פשטנית, אז תעלו להבין שלקחו מכאן את כל האוכלוסייה שיש כאן, שמו שם, לקחו משם את כל האוכלוסייה שיש שם, שמו כאן, ומכל החבר'ה כאן, כל השומרונים הם גויים גמורים. אז כמובן שהרגע הראינו שהדבר הזה הוא לא מדויק, וככל הנראה הרבה יותר מורכב ממה שאנחנו חושבים. תראו, בימי שיבת ציון יש לנו שני ספרים שאני בדרך כלל מעריך שהם יורדים במיקוד ואף אחד לא קורא אותם, עזרא ונחמיה, גם כתוב בארמית, קשה, מלא פרטים, אבל יש סיפור מאוד מאוד מעניין שמופיע בכמה גרסאות. אחד הגרסאות זה סיפור של יוספוס. את הסיפור הבא סיפרתי בשכונה השומרונית, כמעט קיבלתי נבוט בראש. הסיפור מספר ככה, זאת אומרת, אני מספר את הסיפור של יוספוס, ואחרי זה אני אספר את הגרסה שכמו שהחוקרים חושבים שהיא קרתה באמת. יוספוס מספר שהיה בית מקדש שומרוני בהר גריזים, אבל איך הוא קם? הוא קם בצורה הבאה. היה בחור ממשפחת הכהונה הגדולה שהתאהב בבת של סנבלת החורוני. והם יצאו וכו' וכו', והם התחלנו. באה המשפחה של אותו כהן, אמרה לו, אם אתה רוצה להיות יום אחד בכהונה הגדולה בירושלים, תתחתן, תתגרש מהבת של סנבלת. אז הוא מגיע לאבא שלה ומספר לו, תקשיב, אני אוהב את הבת שלך, קריירה זה היה לכל, אני חייב להתגרש. אז הוא אומר לו, מה הבעיה? הוא אומר, אני רוצה להיות כהן גדול. אז הוא אומר לו, אתה רוצה להיות כהן גדול? מה הבעיה? אני אבנה לך בו בית מקדש. ככה יוספוס מספר את הרקע לבניית בית המקדש השומרוני בתקופה הפרסית. אבל הסיפור ככל הנראה בכלל לא היה ככה. אם אנחנו קוראים טוב טוב בספר עזרא ונחמיה, אנחנו מבינים שהסיפור היה אחרת לחלוטין. אמנם עזרא ונחמיה בונים בית מקדש לירושלים, אבל כולנו מכירים את המדרשים שמספרים שהזקנים רואים אותו ובוכים כי הם זוכרים את בית המקדש של שלמה המלך. ובית המקדש הזה היה ככל הנראה בית מקדש מאוד מאוד צנוע ופשוט. במקביל, השומרונים, זאת אומרת, סנבלת החורונים, בונה בית מקדש בהר גריזים. למה הוא בונה בית מקדש בהר גריזים? ולמה זה במקביל לסיפור של עזרא ונחמיה? יש לו אבא רוחני. האבא הרוחני הזה קוראים לו ירובעם בן נבט. והוא מבין מה יקרה בעוד איקס שנים שהפולחן יתחיל לזלוג לירושלים. אז הוא הולך ומייצר אתר פולחני חדש, וזה בעצם לא אתר פולחני חדש. אם תסתכלו בתורה, כמה פעמים הוזכר הר גריזים? הר גריזים, נתתי את הברכה על הר גריזים, את הכללה על הלבן. אלוהים בעבר הירדן, אחרי דרך נבוא השמש, אשר בערבה, מול גלגל, יצא לרבה מורה. ואת הר גריזים הוזכר כהר ברכה. הר גריזים
נמצא מעל העיר הקדושה שכם. שכם עיר קדושה? לא יודע, אני מסתכל על עם ישראל שנכנס לארץ, הוא מבצע כמה וכמה טקסים. הטקס הראשון, מעמד הברכה והכלל. הטקס השני, מעמד קליטת הברית, כן? מזבח יהושע. הטקס השלישי, זה המעמד שיהושע נפרד מהעם. יהושע פרק כ"ד. כל הטקסים האלה קורים בעיר שכם. את לב העניינים של עם ישראל הקדום מתרחש סביב העיר שכם. ואם ליד העיר שכם יש עם מבורך, אז כנראה שעליו צריך לבנות את בית המקדש, ירושלים, שלמה. אוקיי, היה שם בית מקדש 40 שנה, 50 שנה, ראינו שלא כולם גם הלכו לשם, גם שבית המקדש הזה היה קיים, וזה סיפור מאוד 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 מעניין. אז הסיפור של סנבלת החרמוני לא רק שלא היה ככה, אלא ככל הנראה, מה רצה סנבלת? הוא לקח את הבת שלו וקרא למשפחת הכהונה בירושלים לבוא להתחתן עם הבת שלו. למה זה? מכיוון שבניגוד לדת, כהונה, איך היא עוברת? דרך העם. דרך האבא. ומה קורה כשהוא לוקח ממשפחת הכהונה בירושלים? אז מה יהיו לבנים שלו? הם יהיו ממשפחת הכהונה הגדולה, המיוחסת, המקורית וכו' וכו'. הוא מחזק את הלגיטימציה של בית המקדש שלו בהר גריזים. עד כאן? תודה. יוחנן אורקנוס. עוד שם שאסור לנו להגיד, אני ממשיך טיפה בהיסטוריה. בעצם מה שעד עכשיו אמרתי, או איפה שאני נמצא עכשיו, אני נמצא במאה החמישית לפני הספירה. במאה החמישית לפני הספירה, סנבלת החרמוני הוא מנהיג מאוד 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 רציני, והוא מפריע לשבי ציון להגיע. כשאנחנו אומרים שבי ציון רק שלא נתבלבל, אנחנו מדברים על משהו בין 30-50 אלף איש שעולים. זה אומר שבכל פחוות יהודיה היו אולי 200-250 אלף איש. כאשר בשומרון היו שומרונים לפחות פי חמש. אני קצת מגזים ימינה ושמאלה, אבל היחס באחד לחמש זה ככל הנראה יחסים. זאת אומרת, פחוות שומרון היא פחווה מאוד מאוד חזקה. ומי ששולט בה זה אותו סנבלת החרמוני. תראו, הם עוברים המון המון גלגולים. אחד הגלגולים המעניינים קורה דווקא בתקופה החשמונאית. עוד שם שאסור להגיד בתוך השכונה השומרונית, והוא החשמונאי החביב עליי, קוראים לו יוחנן אורקנוס. למה החביב עליי? לא יודע, יש לי משהו בלב לטובת הבחור הזה. יוחנן אורקנוס, הבן של שמעון החשמונאי. בעצם כל חמשת האחים בנם של מתתיהו מתים לא במיטה טבעית, כולם נרצחים, נהרגים בקרבות וכו'. יוחנן אורקנוס, אפשר להגיד שהוא המלך הראשון שקצת גוזר את הסרטים של ההצלחה של המרד החשמונאי. איפה הוא קשור אלינו? אז הוא קשור אלינו בזה שמתחיל להיווצר יחסים מאוד מאוד מעניינים בין יהודים לבין שומרונים. כשאני אומר מעניינים, זה תמיד יחסי אימות. יוחנן אורקנוס, בתקופה ההלניסטית, הממלכה היהודאית הופכת להיות הרבה יותר עוצמתית, הרבה יותר משמעותית במרחב, כובשת שטחים, מגינה על יהודים. איך שהממלכה החשמונאית קמה, מתחילה אנטישמיות גדולה במחוזות היהודים הרחוקים, בעבר הגליל תוקפים יהודים, בכל מקום שיש יהודים שהם לא קרובים לירושלים או לא ליד צבא, תוקפים אותם. ואז החשמונאים הראשונים יוצאים למסעות כיבושים, או מסעות להביא אנשים לשם. שמעון יוצא ומביא אנשים, כמו שיש בכניסה, נראה לי שעדיין בכניסה לקדומים את המשפט המאוד יפה, לא ארץ זרה ולא רכוש זרים וכו' וכו', זה המשפט של שמעון כשהוא הולך לעבר הירדן להבין שהיהודים שמותקפים. אז בתקופה של יונתן החשמונאי השיטה היא אחרת. הם לא הולכים ומביאים יהודים ליד ירושלים כדי לשמור עליהם, לא. איפה שיש בעיות, איפה שהממלכה, איפה שהם רוצים להרחיב את הממלכה, הם כובשים. לא רק שהם כובשים, הם מייהדים, זאת אומרת, מגיירים בכפייה. וככה הם עושים עם האדומים. מה קורה עם השומרונים? השומרונים זה סיפור מאוד מאוד, מאוד מעניין. למה הם בכלל נכנסים לסיפור הזה של השומרונים? למה הם תוקפים אותם? מכיוון שיש לנו יהודים בגליל ויהודים בעבר הירדן שרוצים להגיע לירושלים, וכשהם עוברים ליהודים בתוך השומרון, מה קורה להם? תוקפים אותם שומרונים וטובחים בהם כי הם עולים לירושלים. עד כדי כך שאומרת הגמרא, שכל העוברת בית חוסנאי לצפון, זאת אומרת, כל העוברת מגידו והולך לבית המקדש, צריך לתת גט קלטות לאשתו. אז אוקיי, כל עוד הממלכה חלשה, אז נו, אפשר, צריך לסבול. אבל כשמגיע מלך חזק ורציני, כמו יוחנן אורקנוס, אז הוא כבר עושה
מסעות כיבושים. אבל הוא עושה שני דברים, הוא עושה שני דברים מאוד מאוד מעניינים. אחד, הוא לא מגייר את השומרונים, הוא לא עושה מה שעושים בדומיה. והדבר השני, הוא הורס את בית המקדש השומרוני, ומביא התיישבות יהודית לשומרון. שזה מאוד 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 מעניין, וזה גם יסביר לנו קצת את היחס בינינו לבין השומרונים. דבר ראשון, הוא הורס את בית המקדש השומרוני, ועל זה עשו חג במגילת תענית, ואני די בטוח שכל אחד ואחד מכם חוגג את החג הזה ביום עצמאות מאוד שמח, כי קברו את זה כחג, מגילת תענית, כף בית בתשרי. מישהו מכיר את החג הזה? לא, יום הר גריזים, הנה. יום הר גריזים, אף אחד לא מכיר את החג הזה. ועוד המון המון חגים חשמונאים שירדו מבמת ההיסטוריה, אבל יש יום חג כזה שניצחנו את השומרונים והרסנו את בית המקדש שלהם, הם לא מודים בזה. אף שומרוני שתשאל אותו לא יגיד לך שזה מה שקרה במאה השנייה לפני הספירה. הדבר השני שהם עושים, וזה אני אחריי אדבר דוקטור דביר אביב, וזה דברים שהוא חקר, וגם שם הוא חקר, וגם אני אוהב להתעסק בהם, כל מיני מבצרים חשמונאים שרק היום אנחנו מגלים אותם, שנבנו כדי להגן על אוכלוסיות יהודיות שיוחנן החשמונאי מביא לשומרון. והנקודה השלישית שהיא כן הוגעת להרצאה שלנו, זה הנושא שהוא לא מגייר את השומרונים. הוא מגייר את האדומים, לא הייתי אומר בקלות, אבל לנו ולאדומים יש הרבה מן המשותף. אתם יודעים שגם אדומים למשל, בחלק מהזמנים עשו ברית מילה, אדומים למשל יש להם היבטים של מקוואות, אדומים כתובה. יש להם... מה זה? כתובה. כתובה, יש להם האלוהות, זאת אומרת כל מיני מצבות והסטלות בלי פנים, יש המון מן המשותף. אבל השומרוני הוא לא, הוא לא מנסה אפילו לגייר את השומרונים. למה? בדיוק כל מה שאנחנו מדברים עליו, השומרונים, הם לא רואים את עצמם, זאת אומרת, במקום שהם צריכים להתקדם אליו ליהדות או משהו, זה הם? הם לא באים לירושלים. יש בהם משהו שהוא מאוד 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 שורשי, זאת אומרת, הוא מאמין בעצמו, נטוע עמוק בקרקע, משהו שהוא כמעט בלתי ניתן קצת לשכנוע. זה כל מה שדיברנו. עכשיו אני רוצה שנייה לדבר על נקודה שזה הסיפור שמופיע ביוספוס, בסדר? לא, זה לא, זה הסיפור שמופיע ביוספוס. עכשיו אני רוצה לדבר על נקודה מאוד מאוד מעניינת. וזה, אני ממשיך קצת בהיסטוריה, וכל פיק כזה בהיסטוריה אנחנו מקבלים זום אין על היחסים שלנו עם השומרונים. בימי בית שני, חז"ל לא ממש, אתה רואה בהתייחסויות של חז"ל, שהם לא ממש יודעים איך להתנהג איתם, זאת אומרת, הם יהודים, הם לא יהודים, הם פה, הם שם. ואני חושב שאם אני רוצה להצביע על נקודת השבר, נקודת השבר היא מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא, על פי העדויות שיש בידינו, והם לא רבות, השומרונים עזרו לרומאים במרד בר כוכבא. אם יש נקודת שבר בהיסטוריה היהודית שהיא נקודה שיצרה המון משמעויות לעתיד, זה מרד בר כוכבא. זה מרד מאוד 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 טוטלי, זה מרד שנטבחו בו אולי מאות אלפי יהודים, יישובים נחרבים, השומרון נמטש, ובעקבות זה גם המון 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 דברים שאנחנו, זאת אומרת, התורה עוברת להיכתב, כי חושבים שהיא נשכחת, היא משתנה כמעט באופן די דרמטי. הרבה מהיהדות שאנחנו מכירים היום נובעת ממרד בר כוכבא, או נובעת מהמרידות האלה של ימי הבית השני, והאסון הזה הוא אסון שצרוב בתודעה של עם ישראל. והסיפור הבא הוא אגדה, ואני חושב שדרך האגדה הזאת אתם תבינו את, את מה שאני רוצה להקריא לכם בשקופית הבאה, וזה מקום מספר 7. אוקיי, שנייה, לאן הלכתי? אוקיי. כאשר הרומאים צרים על ביתר, קשה להם מאוד, ככה המדרש מספר. יושב שם אחד, הם זורקים בליסטראות, יושב שם אחד ענק כזה, תופס את הליסטראות, זורק למטה, הורג 50 רומאים. כזה מתקלה קלות, לבחור הזה קוראים בר כוכבא, והם אומרים, תשמע, אי אפשר לנצח פה. אי אפשר לנצח את הדבר הזה. מגיעים שליחים שומרונים, אומרים, אנחנו נעזור לכם. איך תעזרו לנו? אל תדאגו. נכנס שומרוני לתוך ביתר,
והולך לסגן של בר כוכבא. מכירים את הספר מי היה הסגן של בר כוכבא? לא, גם אני לא הכרתי עד הבוקר, אבל הבוקר במקרה ראיתי. מי היה הסגן של בר כוכבא? רבי אלעזר המודעי. כתוב שבמדרש היה בן דוד של בר כוכבא, שיושב ומתפלל כל היום, ריבונו של עולם, אל תשב בדין היום. כל היום. ומה בר כוכבא היה מתפלל? אל תסעוד ולא תחשוף, תודה רבה, קדוש ברוך הוא, אנחנו מסתדרים, אל תסעוד. אז השומרוני הזה מגיע לרבי אלעזר המודעי ואומר לו, רבי אלעזר המודעי, לוחש לו משהו באוזן, ובורח. כל החבר'ה רואים את זה, מה זה, הוא דיבר עם שומרוני, השומרונים האלה מרגלים, תתי, תתה. בר כוכבא קורא לו, אומר לו, מה אמר לך אותו קוטי? אמר לו, מה? קוטי? לא דיברתי עם אף אחד. מה אמר לך אותו קוטי? קוטי? בר כוכבא כנראה לא היה ידוע בזה שהוא היה סבלן, נתן לו בעיטה אחת והרגו, הורג אותו במקום. אמר, טוב, אין מי שיתפלל, הקדוש ברוך הוא יושב בדין. אותו לילה בר כוכבא הולך לישון, מקיש אותו נחש ומת. למחרת פורצים הרומאים והורסים את ביתם, ככה מספר המדרש. מי אשם בחורבן ביתם? אותו קוטי. מי אשם בחורבן הארץ? אותו קוטי. מי אשם בכישלון ברית בר כוכבא? הקוטי. עכשיו תראו מה קורה במאה הרביעית לספירה, דבר שלא קרה מעולם ביהדות. אמר רב, מצאת קוטי מותרת, ואדם יוצא בה ידי חובתו בפסח. וואלה, מישהו מכם, מצאת קוטי מותרת. יש כאן מישהו שמוכן עכשיו לנסוע לתל אביב, לא לקוטי, ולאכול שם עם מצה שמישהו שאומר לו, תשמע, אני קניתי, עשיתי, הכל בסדר, אני, אתה רוצה, תאכל את המצה שלי? לא נראה לי שזה. כל האסורים לבוא בקהל, מותרים לבוא זה בזה, ולא עם הספקות, שטוקי, אסופי וקוטי. זאת אומרת, כשיש לנו ספקות, לפעמים הרבה פעמים אנחנו מקלים. רבי ישמעאל סבר, קוטים גרי הריותם, וכהנים ישראלים שנטמעו בתוכם, בעת שגירו אותם, כהנים פסולים. ורבי עקיבא סבר, קוטים גרי אמתם, וכהנים ישראלים שנטמעו בהם, בעת שגירו אותם, כהנים כשרים היו. זאת אומרת, חזר חושבים שהם בכלל יהודים, חלק מחזר. רבן גמליאל הוא בית דינו. דנו מחדש על שחיטת קוטי והסרוע. אמר רב נחמן בר יצחק, דמות יונה מצאו להם בראש הרכזים שהיו עובדים אותה. ומתברר הדבר שוב במאה הרביעית, הלך רבי יצחק וספר דברים לפני רבי אבאו, והלך רבי אבאו וספר דברים לפני רבי עמי, ורבי אסי, ולא זזו משם עד שהסרוע עובדי כוכבו כמורים. חבר'ה, יש פה אירוע מאוד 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 חריג ביהדות שלנו. יש מדרש, שוב, תצטרכו קצת להאמין, אני לא זוכר אם הוא במצגת, לא נראה. לא, הוא לא. המדרש, מקום מספר 7, אתם רואים את כמה נקודות האלה, מתחיל יותר מזה, הוא מספר שרבן גמליאל שולח את רבי אבאו להר גריזים כדי לקנות לו מצות ויין. תגיד לי, אתה הולך לקוטים לקנות מצות ויין? ואז הוא מגלה את הדמות יונה שיש להם בבית המקדש שלהם, כן? זאת אומרת, עד אותה תקופה, הם קונים מהם מצות ויין. מצות ויין זה לא סתם דבר, מצה אנחנו מחברים עליה בלי סוף, ויין שהשם יעזור. חילוני נוגע ביין, עד היום יש כאלה שלא שותים. אז מהם הם קונים יין? ואת מישהו מתייחס אליהם כיהודים או לא יודע איך לאכול את הדבר הזה שנקרא שומרונים. ואז נמנו וגמרו וגמרו ולא זזו משם עד שהסעור עובדי כוכבים גמורים. חברים, זה אירוע שובר שוויון. מעולם ביהדות, והיו המון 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 כתות שיצאו מן היהדות, אם זה הנוצרים הראשונים, אם זה הקראים, אם זה השבתאים, אם זה הפרנקיסטים, מה שאתם לא רוצים, אף אחד, אף פעם, נבר, לא ישב בדין ואמר, אנחנו מוציאים את החברה האלה מעם ישראל. איך אפשר להוציא? אנחנו בתפיסה שלנו, מה אומרת? יהודי שחטא, יהודים, כן? איך הם מוציאים את השומרונים האלה מכלל ישראל? איך הם בכלל עושים את הדבר הזה? אז שוב, השערה או לא השערה, דברים שהם מאוד מאוד מקובלים, הסיפור של מרד בר כוכבא שובר את השבר האחרון בינינו לבין השומרונים. אז מה למדנו עד כאן לגבי השומרונים? למדנו את המסורות... מה זה?
מרד בר כוכבא שנייה, דבר ראשון שאתה אומר סתם סיפור אני קצת נעלב, כי אני אוהב סתם סיפורים. דבר שני, לא, שנייה, אני אגיד לגבי הסיפור הזה. הסיפור הוא סיפור. אם הוא היה באמת, זה לא רלוונטי לענייננו, מכיוון שללא ספק הם עזרו במרד בר כוכבא. זאת אומרת, הם עזרו לרומאים במרד בר כוכבא. האם הם זה הקוטי הזה שבא ודיבר באוזן, זה לא משנה. הם עזרו. מבחינת חז"ל, הם גורמי המרד. הם הרסו לנו את הסיכוי במרד בר כוכבא. תתעלם שנייה מהסיפור, הסיפור בא להראות מוטיב או איזושהי כוונה. האשמה שלהם במרד בר כוכבא גרמה להוצאה שלהם מכלל ישראל בדבר הזה. אני רוצה לסכם שנייה את מה שלמדנו עד עכשיו. למדנו את הבסיס הרעיוני לעובדה של השומרונים יש אתר פולחן שהוא שונה מירושלים. למדנו את הבסיס הרעיוני לעובדה שהשומרונים לא חוגגים את החגים שלהם במקביל לחגים שלנו, לכאורה זה היה אמור להיות דבר טריוויאלי, ולמדנו למה, מהו מקור הקרע האדיר בין היהודים לבין השומרונים. עכשיו אני רוצה קצת, החלק השני של ההרצאה יתעסק קצת בשומרונים היום, דברים שהם יחסית יותר, אולי יותר מוכרים. אז האמונה השומרונית, השומרונים, תראו כמה זה דומה לנו. אל אחד, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, משה בן אברהם, הנביא האחרון של התנ"ך כולו, עד כאן אנחנו פיקס איתם, חמישה חומשי תורה, הספר שכתב משה, זה משה, כן? בתל אריזים, פה זה שהיא קצת... יש הבדלים בין הספר? יש המון הבדלים, אלפי הבדלים, הרצאה בכנס האחרון שלנו על ההבדלים, אני אתעסק רק עם הבדל אחד, בסדר? אני אתעסק רק עם הבדל אחד, וזה קשור למקום מספר 4. ההבדל הזה נרוץ בכך שבעשרת הדיברות הם מכניסים את קדושת הר גריזים, בסדר? במקום אנוכי השם אלוקיך לא יחפש את בכל תמונה, זה מבחינתם דיבר אחד, ואז הם מכניסים את ונתתי את הברכה על הר גריזים, את הכללה על הלבן, בתור הדיבר העשירי שלהם. ושוב, יש להם עוד המון הבדלים, אחד ההבדלים גם שקשור לזה, במקום במקום אשר יבחר, לנו כתוב במקום אשר יבחר, כן, אצלם, במקום אשר בחר. בסדר? זה ההבדל, הסיפור הזה. יש לנו, השומרונים מקיימים את הכתוב בתורה כלשונה, זאת אומרת, לפי מה שהם מבינים, שומרים את השבת, מחויבים לארץ ישראל וחוגגים שבעה חגים מקראים בלבד. יום השבת זה היום הקדוש, יש להם, זאת אומרת, השבת שלהם, אם אתם תיסעו בשבת, אני מקווה שלא תיסעו בשבת, אבל נגיד, כן, אני פעם נוסע לי לנסוע ביום טוב של סוכות שם, אז אתה נוסע, אתה מרגיש כמו במאה שערים, כן, כולם אף אחד לא נוסע, מסתכלים עליכם צורה מוזרה, מאוד מאוד מקפידים על לא להפעיל חשמל, לא להפעיל, לא לנסוע ברכב, ולא להפעיל גם, זאת אומרת, לא לחמם אוכל, אני שם במושג של חמים, הם רק משאירים מנורה בגלל נושא של פיקוח נפש, והכל סלטים קרים וכו'. לגבי תפילות ספציפית, יש פה אחד לפחות בקהל שהתפלל איתם מלא, אז אם אתם רוצים פיוטים שומרונים, זה שם זה הכתוב. בית כנסת, אז בית כנסת השומרונים נראה קצת אחרת ממה שאנחנו מזהים בית כנסת. הוא נראה, טוב, הוא נראה קצת כמו מסגד, אין מורדים נעליים בכניסה וכו'. יש ארון קודש, לא מוציאים את התורה. וקוראים בה, אלא אם מוציאים את התורה, מוציאים אותה להנפה וכו'. אם קוראים בתורה, קוראים מתוך חומשים כאלה שיש לכל אחד בסטנד האישי שלו. לבושים, יש להם את הלבוש המסורתי שאנחנו מכירים. בנות פחות מגיעות לבית כנסת, אבל אין עזרת נשים. הם טוענים, או לפחות ככה משיחות עם שומרונים, שבדרך כלל נשים יכולות להיכנס גם לבית הכנסת בתפילות של ה... לא תמיד זה קורה. קצת תמונות מהוואי שומרוני. חג הפסח, כן, חג הפסח השומרוני. בעצם הפסח שאנחנו אוהבים זה הדבר הכי, איך נקרא לזה, שהכי אוהבים לדבר עליו בהקשרים שומרוניים. חג הפסח שלהם אפשר להגדיר אותו, זה חג פסח מצרים. זאת אומרת, הם שוחטים את הפסח לקראת השקיעה, שמים אותו בתוך תנורים, ובחצות הלילה אוכלים אותו על מצות ומרורים יחולו, שזה בעצם סוג של קורבן הפסח הקלאסי של יציאת מצרים. אולי גם אנחנו נעשה משהו דומה כשיקום בית המקדש, אבל כרגע זה רק הם. מי ששוחט שם זה הכהנים, ונמנים על סלב את הבוץ אל הבית, זה ממש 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 ככה מתאים לכתובים ה... במה שאנחנו מכירים מספר שמות,
מהלך הטקס, אני לא רוצה להתעסק עם זה, אבל זה דברים שהם יחסית, יחסית מוכרים, סוג של מנגל ענק. כן, שנייה אחת. אני עוד שנייה מסיים, ואז יהיה מקום לשאלות, רואה גם שתפילה הגיעה, סבבה. מצות, אתם בטח מבינים שמצות זה דבר שאנחנו לקחנו אותו קצת לקצה. קצת קשה להסתובב עם שק של מצות אביב ביציאת מצרים. אז המצות שלהם הן יותר דומות ללאפות, כמו שאולי עם ישראל עשה גם. בואו נמשיך שנייה, חג השבועות. חג השבועות אצלם זה חג שקשור להנפת התורה, גם כן די דומה למה שקורה אצלנו, היה שבוע שעבר. היה במוצאי שבת. גם כן, אותו דבר. ויום כיפור, גם כן אוהבים לדבר על הסיפור הזה. יום כיפור שומרוני זה יום כיפור כמו שלנו, אבל בלי ההקלות, בסדר? באמת, כל ילד שהוא לא יונק, לכאורה אמור לצום. אם זה ילד בן שנה, ילד חולה, כולם צמים. הם תמיד אוהבים לספר אגדות וסיפורים על זה שכולם חיים אחרי הצום הזה, אבל זה בעצם הדבר הכי דרסטי אצלם בסיפור של יום כיפור ששונה מאיתנו. וחג סוכות. חג סוכות זה דוגמה שאני רוצה קצת להתעכב עליה. תראו, השומרונים, כשאנחנו הולכים לעדה או לשכונה השומרונית, יש משהו מאוד בולט אצלם. ובזה אני רוצה, זה בעצם יהיה המוטיב המסכם של ההרצאה שלנו בהבדלים בינינו לבין השומרונים היום. יש משהו, חג סוכות הוא חג ברור. צריך לעשות סוכה ולקחת את ארבעת המינים וכו' וכו'. ואז אתה בא לשומרונים ושואל אותו, איפה הסוכה שלך? הוא לא בתוך הבית, תגיד לי מה בתוך הבית? כתוב, שצריך לצאת לסוכה. ואז אתה שואל אותו, מה עם התפילין שלך? לא, זה הלך. מה עם התלית שלך? זה יש רק לכהן הגדול. יש המון מצוות שהן קלאסיות בחמישה חומשי תורה, לא מצוות תלמודיות, לא מצוות מהמשנה, מצוות של חמישה חומשי תורה, שהן לא ברפרטואר השומרוני בכלל היום, אז זה מאוד קשה להסביר את זה. ואז אתה שואל אותם, ומה התשובה? אין תשובה. אז אני אגיד לכם מה, לדעתי, שוב, הסיפור של השומרונים, הקדושה של המגזים, תפס חלק מהותי מאוד מהדת, כן? אם מישהו לא מגיע ומחלטה הנפש היא, זאת אומרת, הם חייבים להיות דבוקים להר גריזים. אם יש משהו שקרה ביהדות ולא קרה אצל השומרונים, זה נושא של התפתחות של תורה שבעל פה. זאת אומרת, יהודי יכול להיות בכיף יהודי בסין, שומרוני לא יכול להיות שומרוני בסין, הוא צריך לעבור 3 פעמים בשנה. היהדות ידעה, זאת אומרת, לחיות בלי בית מקדש, השומרונים לא יודעים לחיות בלי הר גריזים, ולכן במהלך כל ההיסטוריה, מלפני 2000 שנה, הפעם האחרונה שדיברנו עליהם בהרצאה הזאת ועד היום, הם היו תחת שלטון זר. הם בעצם תחת 1,500 שנה של דת אנוסה. והדת הזאת כל השנים מאבדת עוד חלקים ועוד חלקים, ומה מאבדים ראשונים? את המצוות החיצוניות. המצוות החיצוניות, התפילין, הציצית, הסוכה, כל זה הולך לאיבוד בגלל שאתה תחת שלטון זר, בגלל שאתה לא יכול לקיים את מה שאתה רוצה לעשות, וזה הולך ומתקלף. ואצלנו, זאת אומרת, דווקא העובדה שהיהודים יכולים לחיות בלי בית מקדש, ויכולים לחיות בכל מיני מקומות אחרים בעולם, אנחנו יכולנו לשמר יותר מצוות. אז כששומרוני אומר לך, אני עושה את זבח הפסח, גם אצלכם כתוב, נכון? גם אנחנו צריכים לעשות את זבח הפסח. אבל בוא, אתה פספסת עוד איזה כמה וכמה. תמונות של זה, ולוח השנה, דיברנו על לוח השנה, זאת אומרת על ההבדלים בלוח השנה, השומרונים לא מעברים את לוח השנה כמונו, אין להם את הכללים שלא עדו ראש ולא עדו פסח, והם ככה עושים את זה פשוט אחרת, דיברנו על השורש של הסיפור הזה, ברית מילה אצלם ביום השביעי, צהבת, מה שאתם רוצים, הכל זה, והם עושים את זה על ידי מוהל יהודי מוסמך. זה גם דיברנו על התורה השומרונית, והם לקחו גם את הבר מצווה קצת מאיתנו, והילד קורא בתורה די דומה למה שקורה אצלנו, רק בלי הקידוש של ההרך.
הכתב השומרוני, מילה על הכתב השומרוני. הכתב השומרוני זה כתב עברי קדום. זאת אומרת, אם אני אקח תעודה מהמאה התשיעית לפני הספירה, היא תהיה כתובה בכתב הזה. מצבת מישה, כתובה בכתב הזה. ולכן זה מאוד מאוד מעניין, כי מה, זה הכתב הקדום, זאת אומרת, במה נכתבו לוחות הברית לצורך העניין, מעניין אותנו. ויש על זה דיון בגמרא, האם היא נכתבה בכתב הזה או שהיא נכתבה בכתב השורי. ואז הגמרא אומרת שמם וסמך בנס היו עומדות. מם וסמך בכתב השורי הן צריכות לעמוד בנס, כן, סמך למה? כי צריך שהאמצע יעמוד באוויר, הלוחות היו מצד לשך ולצד, וגם המם צריכה, מם סופי צריכה לעמוד באוויר. וככה הגמרא מכריעה שבעצם זה נכתב בכתב אשורי, אבל הכתב שלהם, הכתב שבו כתוב התורה, הם משתמשים בכתבי הקודש, זה כתב שאנחנו בהחלט מכירים אותו מתקופת הברזל. מזוזה שומרונית זה משהו אחר לגמרי ממה שאנחנו מכירים. זה ממש כתוב על הכניסה לבית, או עשרת הדיברות, או את הפסוק של פסח, לנגוף על בתי, על הבית שיש בו דם, זה אני רוצה קצת לדלג. שומרונים, קדושה, עניינים, ואני לא רוצה עוד לגזול זמן מ-140 בתור, כיוון שאת העיקר מבחינתי אמרנו. אז מה, לפני 40 דקות עמדתי פה ואמרתי שאני מקווה שעכשיו המבט שלנו על השומרונים יהיה קצת אחרת, אז אני לא יודע אם הצלחתי, אבל בואו ננסה לעשות סיכום. מה שניסיתי להראות בהרצאה הזאת, זה בעצם שהשומרונים, או מה שאנחנו מכנים היום השומרונים, בהחלט אפשר לטעון שהם משמרים מסורות קדומות מאוד של ממלכת ישראל שהלכה פה לאיבוד. לוח השנה שלהם, המקום הפולחני שלהם, הארגזים, אלו הן מסורות שאנחנו מכירים אותן עוד הרבה לפני השומרונים. זאת אומרת, השינוי הזה בלוח השנה, השינוי הזה באתרי הקדושה, הם דברים שהם מוכרים לנו הרבה לפני. והדבר השני שלמדנו כאן, זה בעצם מה מקור השבר בינינו לבין השומרונים. וזה מרד בר כוכבא, נסיים בטוב. מי שמציל את השומרונים הוא לא אחר מבן צבי, יצחק בן צבי, הוא מגיע לשכם בתחילת המאה הקודמת, ביחד עם אשתו, תופסים טרמפים, מזהים את השומרונים, מאוד מאוד מתרגשים, מבחינתם זה דמות עד היום, דמות מאוד חשובה, יצחק בן צבי, והם ממש מבחינתם זה מאובן תנכי שקם לתחילה, הם נותנים להם את האופציה לעבור לגור ביפו, ולאחר מכן מקימים להם את השכונה בחולון. אחרי מלחמת ששת הימים, מדינת ישראל, ואחרי האינתיפאדה הראשונה, מדינת ישראל נותנת להם אזרחות ובונה, עוזרת להם לבנות את השכונה בקריית לוזה של היום, והיום יש להם אזרחות ישראלית, אזרחות ירדנית ואזרחות פלסטינית, מה שמאפשר להם לסחור על המשולש הזה ובעצם להיות איזשהו גורם מקשר בין כל הגופים האלה. ואם אתם שואלים למי הם הצביעו בבחירות, ביבי. שאלות. אני חושב שהיום, שוב, 800, 850, משהו, חצי, כן, משהו טוב. עוד שאלות? דברים שלא ברורים? יאיר. כן. שאלה, לא יודעים, אתה מוסמך לענות. שבת, הרי, שלם זה קודש חודשים. איך למשל הם מקריבים את זבח הפסח, כשהזבח ממשיך להצלות בתוך השבת, עם פסח, ליל הסדר יוצא בליל שבת, אז הבשר ממשיך להצלות בשבת, אבל שבת חס ושלום, בא לי ראי ובא לי מצא. מה? זה נגמר. זה נגמר. זה נגמר. זה נגמר. זה נגמר. אין חילון שבת. גומרים את כל המקדימים. כל הזבח הפסח של ליל שבת דומה מאוד לזבח הפסח שלנו. זאת אומרת, מיד אחרי הצהריים, מיד אחרי שהשמש... מקדימים את השחיטה ואת הזבח. יפה מאוד, מקדימים את הכל וזה, ואז כל הסיפור מסתיים עד כניסת השבת, עד השקיעה. המעניין הוא הפוך, לא נוגעים, לא עושים שום דבר בפסח, למרות שכתוב במועדו, אם פסח חל להיות מוצאי שבת. מוצאי שבת כל הסיפור מתחיל
נמצאת לשבת, זה אז עמוק עמוק כאן. אגב, ברית מילה עושים בשבת? כן, אבל ברית מילה זה סיפור אחר לגמרי, מכיוון שהתינוק נגע באמא, והאמא טמאה, אז כל מי שנוגע בתינוק הוא גם דמך, אז בגדול מי שמל זה לא שומרון, או יהודי כמו שהיה כתוב כאן, או בעיקר מוסרים. אני לא הייתי נותן את הבן שלי למועל מוסרי. היהודי כן. טוב, עוד דברים, חברים? הם מתחתנים רק ביניהם? אוקיי, שאלה אקזוטית קצת. יש, הם מתחתנים בעיקר ביניהם, אבל יש איזה חוסר קטן דווקא מהצד של אנשים, ויש להם בעיה, כי בדרך כלל, אגב, בקהילה בחולון אני פגשתי כמה ישראליות שהם מתחתנים שומרונים. פה בהר גריזים זה לא קורה, זאת אומרת אין הרבה ישראליות שבא להם לגור כאן, ומוסלמיות הן ממש ממש, זאת אומרת, זו בעיה קשה לקחת נקרא לזה, אז הם מביאים לכאן קלות מאוקראינה וכל מיני כאלה שמוכנות לבוא כדי לשפר את תנאי חייהם והופכות להיות שומרוניות. מה זה? זה שומרונים לא יודעים. אני לא יודע, בגלל זה. חבר'ה, עוד דברים? לא, אני סיימתי איתו. כן. לא, זה בתקרה, זה לא, הם לא פותחים את ה... זה בתוך התקרה. לא, זה לא סוכה אמיתית. זה חדר שיש בו איזושהי רשת ברזל עם פירות, משהו... זאת אומרת, אני צריך הרבה יצירתיות כדי להגיע לחג סוכות כזה. חברים, תודה רבה. הרבה בריאות ואושר.